הפעם אני רוצה לתת נקודה למחשבה עבור אלו ששומעים את ההרצאות שלי או קוראים מאמרים וכו' וכו', ולפעמים נתקלים במושגים שאני מדבר עליהם, ובעיניים המושגים האלה בכלל שגויים. כגון לדוגמה, נגיד שאני מדבר על מושגים של אמת, שקר, ידיעה, אמונה, לוגיקה, מעל הלוגיקה, מתחת ללוגיקה, זמן, מקום, כל מיני מושגים שאני משתמש בהם. ובן אדם ששומע לפעמים רגע אחד, אבל המושגים האלו בכלל לא מבין אותם. זאת אומרת, הוא חושב שאני בכלל לא מבין את ה... לא מבין בכלל מה שאני מדבר. הוא אומר, רגע, אבל אמרנו, כאילו, אני כביכול לפעמים נתפס, כאילו אני מסלף בכלל את המושגים. אני לוקח מושגים מתחום מסוים, ואני בכלל מסלף אותם. ככה אנשים חושבים. והשאלה זו בעצם, מה... איך להתייחס לעניין? אז המזל הגדול הוא שאני לא נוכל. ובגלל שאני לא נוכל, לכן אני לא מבקש מאף אחד להאמין לי. לא מבקש מאף אחד להאמין לי. אם הייתי רב דתי, הייתי אומר לבן אדם, תקשיב, אתה צריך להאמין לי, המוח שלך מעוות, אתה צריך להאמין לי, תאמין לי, תאמין לי, אתה לא מבין, זה נגד השכל שלך, השכל שלך פגום, השכל שלי צודק, תאמין לי וכו'. אבל בגלל שאני לא נוכל, כי להיות נוכל גם לא יעזור. זאת אומרת, אם בן אדם יאמין לי, זה לא עזר לו בכלום, הוא צריך לבדוק את הדברים. ולכן, מה שבעצם יש לי לומר לאנשים שחושבים שאני טועה בעולם מושגים שלי, אני לא מנסה בכלל להסביר את המושגים שלי. זאת אומרת, עכשיו נגיד שמישהו שואל את השאלה, אני לא עוד לו לשאלה, כי זה לא משנה בכלל עולם מושגים. מה שמשנה זה מה שיש מאחורי עולם מושגים. אני אסביר את הכוונה. מה הם בעצם מושגים? מושגים זה בעצם מילים. מילים שבאמצעותם אנחנו מבטאים רעיונות. עכשיו, ניקח לדוגמה את המילה no. נגיד המילה no באנגלית. no באנגלית זה לא. עכשיו, יכול להיות בן אדם שהולך במדינה אחרת, ומישהו אומר לו no, והוא בכלל מתכוון כן. מה זאת אומרת מתכוון כן? כי יש מדינה שבה המילה no פירושו כן. לדוגמה. ואז מה עושה אותו אדם? אותו אדם אומר, רגע, בן אדם הזה מרפא בכלל את כל המושגים. הוא לא יודע ש-no זה לא, הוא לא יודע ש-yes זה כן, אבל העניין זה לא משנה. מה שמשנה זה לא מה המושגים. משנה מה יש מאחורי עולם המושגים, מה הבן אדם מתכוון לומר, לא מה אתה חושב שהוא אמר, אלא מה הוא מתכוון לומר. זאת אומרת, אם לדוגמה, נגיד ניקח את המושג, נגיד אלוהים, נגיד, ונגיד שאני אדבר עליו. ובן אדם אומר, רגע, אבל אלוהים בכלל זה... אני אקח דווקא את המושג, אני אקח מושג אחד, אני אקח את המושג לוגיקה. הרבה אנשים אומרים, רגע, אבל במתמטיקה לוגיקה זה משהו אחר. השפה של ההרצאות היא רק אמצעי לתקשר. לתקשר, יש שכל מסוים, שבאמצעות מילים אנחנו בעצם מחברים שכל לשכל. ואני אחדד יותר מזה, גם מי שבאמת היה מבין אותי, דרך עולם המושגים שדרכו אני מדבר, גם הוא לא באמת מבין אותי, כי זה אמרתי כבר אותם הפעם אחת. כל מה שאני אומר זה רק משל ונמשל על משהו אחר לגמרי, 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 באופן מוחלט, לגמרי, לא קשור בכלל. זאת אומרת, כל מה שאני מדבר זה רק ביטויים והקדמות ורמזים וטיפים שאמורים להוביל את הבן אדם להבנה שאין לה שום קשר למה שאני מדבר, בשום צורה. במקרה, באופן הקראי, יש קשר במה שאני רוצה שהבן אדם יחשוב למה שאני אומר. זאת אומרת, אם מישהו יבין את כל מה שאני אומר, בסוף לא הוא יבין את המכוון האמיתי שאותו בכלל הוא כל כך גדול שאי אפשר מה לדבר ממנו. ולכן בשורה התחתונה, כאשר האדם שומע איזה הרצאה או קורא איזה משהו ואומר, רגע, אבל המושג הזה לא נכון, רגע, אבל המושג הזה לא נכון, מה שצריך לעשות זה לא להתאפס למושג. תנסה להבין, תשאל את עצמך, מה הוא רצה לומר? כאילו, איך אליעד, לצורך העניין, איך הוא פירש את המושג הזה, ואז בעצם מה הוא רצה לומר? כי זה לא משנה המושג. יכול להיות שבלוגיקה, באוניברסיטה, בשיעורי לוגיקה, שם המילה לוגיקה, זה פירוש הפוך בכלל מה שאני מדבר עליו. זה לא משנה. מה שמשנה זה לנסות להבין את מה שיש מאחורה, מה המסר שהוא רצה להעביר אותו, מה יש מאחורה, מה מניע את התהליך הזה, מה בעצם הוא התכוון לומר, כי המילים פחות חשובות, המילים הם בעצם הלבוש החיצוני של הרעיון.
יש רעיון מסוים שהוא מועבר באמצעות רעיון קטן יותר, שהוא מועבר באמצעות מילים. השאלה היא זה בעצם מה הרעיון שיש מאחורה. זה בעצם מה שאני צריך לשאול את עצמו. מה התכוון המשורר? לא מה הוא אמר. כי הטעות של בני האדם בעולם זה שהם בודקים מה קורה. הם לא שואלים מה יש מאחורי מה שקורה. רגע, מה המשמעות של מה שקורה? לדוגמה, בן אדם נגיד רואה מולו מקום גדול, זמן, אירועים, טוב, רע. הוא אומר, הנה, יש טוב ורע. אבל הוא לא שואל את עצמו, רגע, מה זה הטוב ורע האלה? מה הכוונה שלהם? מה המשמעות שלהם? כי אם האדם מתבונן על המשמעות של הדברים, אז ממילא הוא יחווה את האחדות. בכל מקרה, פואנטה היא פשוטה. אין שום משמעות. כמובן שרצוי שעולם מושגים יהיה דומה כדי שיהיה יכולת לתקשר. ולכן אם מישהו לא מבין בעולם המושגים שלי, אז שנסה להבין אותו. לא שנסה להסכים איתי. להסכים איתי אין צורך. אני לא צריך שאף אחד להסכים איתי לי שזה לא נותן שום דבר, וזה גם לא יביא תועלת לאף אחד שיאמין לי להסכים איתי. אני לא מבקש להסכים אותי, אני רק אומר, שמעת איזו הרצאה, נראה לך שהמושגים, אני משתמש בהם בצורה שגויה, אין שום בעיה. אוקיי, תנסה לחשוב. איך אני, תנסה לשאול את עצמך, אוקיי, מה לדעתי אליעד התכוון במושג הזה, רק כדי שנוכל בעצם לתקשר ברמת השיחה, ואחר כך תשאל את עצמך, אוקיי, מה הרעיון שהולבש באמצעות המושגים? כי המושג, השפה היא פחות משנה. מה שמשנה זה מה שיש מאחורה, ועל ידי שאני מתבונן תמיד. מה יש מאחורה, בסופו של דבר הוא מגיע להבנה פנימית. שיהיה לכולם, ואני חדד עוד דבר, כי מצד האמת, הרעיונות שאותם אני מעביר, הם רעיונות בלתי תלויים. מה זאת אומרת בלתי תלויים? לדוגמה, נגיד שאני מביא איזה דוגמה מדבר לדבר, גם אם זה היה הפוך, עדיין הייתי מביא דוגמה מההפוך לאותו עניין. זאת אומרת, האמת היא בלתי תלויה בשום דבר בעולם. וברגע שאני מביא איזה דוגמה, או איזה הוכחה, או איזה משהו, גם זה היה הפוך, גם אז היה אפשר להביא מההפוך הוכחה לאותו דבר. הפואנטה היא שבן אדם צריך לנסות להבין מה יש מאחורה. זה הכל רק משל, זה הכל רק משלים, זה הכל רק הקדמות, זה הכל רק צמצומים שבן אדם פעם אחת ולתמיד יפנים את ההבנה של האחדות. ואני אחדד, להבין את האחדות פירושו, להבין שגם ההפך המוחלט של כל מה שאני אומר, גם הוא נכון בדיוק באותו מידה. זאת אומרת, לא רק שעולם מושגים שלי שגוי, אלא שכל מה שאני אומר זה שגוי, בפרספקטיבה מסוימת. למה? כי גם ההפך המוחלט של כל מה שאני אומר, גם הוא נכון בדיוק באותו מידה. זאת אומרת, שגם מי שחושב שהבין אותי, אם הוא מסכים איתי, והוא חושב שזאת האמת, מה שאני אומר, אז הוא עדיין לא יבין שום דבר. כי המטרה הסופית זה שהאדם יבין שכל מה שאני אומר, שכל הרעיונות של בעולם, הם רק ביטויים של משהו אחד, ששם הכל אחד ונכון בדיוק באותה מידה ממש, למרות שזה לא מסתדר בשכל האנושי. ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי של הבנה אמיתית. תודה.